שלום שלום לדוקטור יצחק דרימר. שלום. מי שמפתח, מייסד, מלמד בסדרה של הדרכות וקורסים בקולג' את התחום הכל כך כל כך עמוק שנקרא רפואה אולטימטיבית. קח אותי מתוך, אתה יודע, מתוך השבועות האחרונים, לרגע מכונה מבחינתך בתוך הקורס. זה רגע שהרגשת שהדברים שאתה מדבר עליהם ומלמד אותם סביב הנושא של רפואה אולטימטיבית, אצל באי הקורס במרכז דרימר, עשה הבדל וריגש אותך. בתור, אני מדבר כרגע מהצד שלה, בתור מורה. מה שלך ברור לגמרי בתור מורה, בתור מדעיך, ואתה פורס את זה בפני התלמידים שלך, ואתה רואה את התימהון או את ההתבוננות הכפולה הזאת שאומרת, רגע, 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 זה עובר לנו מעל הראש. אתה רואה איך אתה בעצם סולל דרך חדשה, שפה חדשה, התנהלות והתנהגות חדשה אצל התלמיד. אחר כך הוא יכול להשתמש בזה לעצמו, ויכול להשתמש בזה למטופל שלו, אם בכלל יש לו מטופל או למשפחה שלו, או לא. או לרחוב. תן לי דוגמה שהרגשת שזה קורה. הדבר הכי פשוט עלי אדמות, מהי מציאות? אז אני שואל אותם, מה זאת מציאות? כל אחד בא עם 100 רעיונות, אני אומר להם מילה אחת. מציאות היא בסך הכל המצאה. אתה ממציא אותה. כשאתה מבין איך המוח עובד, אתה מבין איך הוא קולט מידע, מעבד, מתרגם ופולט אותו, איך אתה בעצם יוצר את המציאות שלך. אתה אומר מציאות והמצאה, אותו שורש? בדיוק כך. ואותה משמעות. ואותה משמעות, ואתה, ואז הבן אדם עומד מולך, אומר, רגע, אני ממציא את המציאות שלי, וכולם מספרים לך בכל הקורסים בעולם, אתה יוצר את המציאות שלך, אבל אף פעם לא יודעים לך כלים להבין איך. לא אף פעם, אבל בדרך כלל... נדיר. כן, אתה לא מבין איך אתה יוצר את המציאות שלך. עכשיו, תחבר אותי עם התובנה הזאת, לנושא של הרפואה האולטימטיבית. איך הרפואה האולטימטיבית עוזרת לבאי הקורס, לבאי ההכשרה, לתלמידים שלך בקולג' לבוא וללמוד את התהליך של התרגום של המציאות אל ההמצאה, או the other way around. שאתה מביא, אז אנחנו הולכים לעוד פרט אחד, ואנחנו שואלים אותם, אני שואל אותם, בעצם מה הם החיים? אנחנו הולכים בין מציאות, השאלה הבאה היא מה הם החיים. והחיים הם מה? אני שואל אותם, חכה לתשובה, קבל שוב המון המון אינטרפטציות. החיים הם משחק. אבל במשחק הזה יש חוקים ברורים. ככל שאתה נהיה יותר מעורה בחוקים האלה, אז אתה יכול ליצור את המציאות שלך בתוך אותו משחק ולהיות מנצח רוב הזמן או כל הזמן. תן לי דוגמה לחוק בתוך משחק החיים שהרפואה אלטימטיבית והכלים שאתה מעביר הם אפשר לעבוד ולאבד אותם. הדבר הראשון זה המחשבה שלך. מה תהיה המחשבה שלך? אם היא תיצור לך מציאות שתבנה אותך, אם היא תיצור לך מציאות שתשאיר אותך בפרווה כזה, או שהיא תיצור לך מציאות שתהרוס אותך? תהרוס אותך? בהחלט. תן לי דוגמה. חולי הוא תוצר של מחשבה הורסת. פחד הוא תוצר של מחשבה הורסת. ושאתה חושב מחשבה הורסת, מבחינתך אתה אפילו לא שם לב, היא מייצרת גל מוח מאוד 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 ספציפי, והיא מייצרת מערך הורמונלי מגביל, חיסוני מאוד ספציפי, ואתה מתחיל להיות חולה, כי אתה מתחיל להרגיש רע, אתה מתחיל לחוש רע, אתה מתחיל להתנהג בהתאם. אז אתה נותן פה פקודה למערכת להתחיל לחוש רע, כי אתה חושב שגוי, וכאן אתה מתחיל לכוון אותם לכללי המשחק. אתה רוצה לנצח במשחק הזה? אתה רוצה ליהנות במשחק הזה? הרי משחק, החיים כמשחק, משחק נוצר להנאה, לחוויה ולהתפתחות. המילה לנצח זה להצליח במשחק הזה, לעבור אותו הכי טוב שאפשר. וכולנו נמצאים על המגרש משחקים הזה שנקרא כדור הארץ. אז חלק גדול מהקורס זה בעצם להגיע לתובנות האלה בעצמך. אני מוביל אותך לשם. בין המצאה, שזה מציאות שלך, לבין החיים שמשחק, איזה כלים אתה מקבל. עכשיו, אחרי שקיבלת אותם גם, אם אתה כבר פגוע, חולה, מפחד והלאה ולא מצליח, איך אתה מתחיל לעשות בסדר, איך אתה מטפל בעצמך, ואם אתה רוצה גם באחרים. כשצעד ראשון מעשי שלוקח את המציאות ואת ההמצאה
את המחשבה הבונה ומחשבה ההורסת מתוך הסדנאות והקורסים שלך? הצד הראשון שהתלמידים שלך לומדים לעשות הוא? מה אתה עשוי? מי אתה? מה אתה? מה המטרה שלך כאן? ושאתה מתחיל להבין מה אתה ומה אתה עשוי, מה ההתרחשויות שמובילות אותך להתפתחות שלך, למציאות שלך, למשחק בחיים, שם הכל מתחיל. אתה שואל בן אדם מה אתה אומר? מה, הוא נותן לך איזושהי תשובה, אבל אני שואל אותו, אוקיי, זה רלוונטי לך? זה משרת אותך בחיים הידיעה הזו? לא. שם זה הדבר השלום שאנחנו הולכים. מה עשוי בן אדם? אנשים שרוצים לבוא וללמוד עוד את כלי התודעה והפרקטיקה של הרפואה האולטימטיבית, פשוט ליצור קשר כדי להירשם לקורס, לבוא לימים פתוחים, לבוא להתנסות, לבוא לטיפול, לבוא להבחון, דרך כל המדיות הדיגיטליות. בהחלט, הקורס עכשיו, הקורסים ממשיכים דרך כל השנה, ומי שנרשם ראשון, יש לו מקום. איזה יופי. במקומות מוגבלים באמת ובתמים. לחלוטין, דוקטור יצחק דרימר, מי שמפתח, מייסד, מלמד את הנושא של הרפואה האולטימטיבית, גם בארץ, גם בעולם. המון המון תודה לך. תודה.